שלום צופות, שלום צופים, ושוב אנחנו בתוכנית נוספת של טובים השניים. והפעם איתי נמצא הרב אליהו בן סימון, שהוא יועץ נישואין ומשפחה, וגם פסיכותרפיסט, וגם נמצא במחלקה לשלום בית של הידברות, ועושה הרבה למען זוגות. שלום עליך. שלום וברכה, שלום לעורך דין בני דון יחיה. מומחה לדיני משפחה וירושה, איש רב אנפין ורב גוונים, גם עורך דין, משפטן דגול, כותב ספרים בנושאים מגוונים ומיוחדים, גם איש של קומדיה ושל צחוק, ואיש נורא מעניין. ואני שלום. אני מאוד מקווה רב אליהו, שאתה קיימת במה שאמרת עכשיו את המלצת חז"ל, אתה יודע מהי? לומר רק מחצית שפחו של אדם בפניו. בסדר גמור, אני מוכן לקבל שזה יהיה רק מחצית, נסגור על זה. בוא נעבור למבול השאלות שקיבלנו. בהחלט. אני כותבת בעניין ביתי, שלא יודעת על כך שאני כותבת לנו. דבר שאני מכיר אותו שההורים דואגים לילדים, אין לה נחת מהחתן שלה, והם נשואים רק שנה. הוא בחור לא קל, סגור, לא מדבר הרבה, אולי בגלל שהוריו גרושים. גם ביתי לא מאוד קלה, לא מבשלת כמעט, כי היא כועסת עליו, על בעלה, לפעמים לא דואגת לכביסה שלו ועוד דברים כאלה. אין להם ילדים, אני לא יודעת למה, כי היא לא מוכנה לדבר איתי על זה. בעלי ואני עובדי עצות, אולי אתם תעזרו לנו. וואו. שזה אנחנו פה, רב אליהו. אז תשמע, אין נחת. אתה יודע מה זה מזכיר לי? מה? קח את המילה חתן, תהפוך את אותיותיה, מה תקבל? נחת. נחת, בדיוק, כן. ועל זה אומרים שאם החתן, הבעל, גורם נחת לאשתו לכלה, היא תיתן לו הכל. כי כלה בהיפוך אותיות, הכל. יפה. מרגש. האמא החותנת והחותן, אני מניח שהם צופים בנו עכשיו, מה תיעץ? תראה, בני, אני חושב שאחד מהמקומות המביכים והקשים שיש לנו בחיים, זה המפגש מול חוסר אונים, כשאנחנו נמצאים מול ילדים מתבגרים, בוודאי שהם כבר התחתנו, ואנחנו נבוכים איפה עובר הגבול בין מעורבות בחיי ילדינו, שזה חשוב תמיד, לבין המקום שזה כבר הופך להיות התערבות, כן. במקום שהוא לא נכון. זה יפה, הבחנה מעורבות להתערבות. כן. ומצד אחד זה חשוב שהורים ימשיכו לדאוג לילדיהם גם כשהם מתבגרים, הם צריכים אותנו שם כהורים, אבל מצד שני צריך לעשות כבוד לגבולות שלהם. ולכן זה אחד המצבים שמתוארים בשאלה, זה דבר שהוא קשה, אנחנו רואים את ילדינו כשהם סובלים או לא טוב להם בתוך כן. הזוגיות שלהם, ואנחנו דואגים. מה שאני חושב שנכון לעשות זה לבוא בדרך ארץ ובכבוד עם שמירת גבולות, לילדה, ולומר לה, תראי... לילדה או גם לבעלה? אני חושב שכדאי לגשת לבת. כן. להורים הביולוגיים ידברו כדבר אם לביתה, או כן. כאב לבנו, מהמקום המאוד מאוד רגיש, ולומר, כן. ראינה, אני רואה שאת לא מאושרת, אני רואה שקשה לך, אני לא מעוניינת להיכנס לעובי הקורה ולשמוע פרטים, אני שומרת על כבודכם ועל הדיסקרטיות שחשובה לכם. לא, אנחנו לא מעוניינים לשמוע פרטים, לא. אלא אם כן תרצי לשתף אותנו. כן, באיזושהי מחשבה, בסום שכל, איזה פרטים כן ואיזה פרטים לא, כי לא נכון שהורים יהיו מעורבים ביותר מדי פרטים. גם אז, אם הילד רוצה לשתף אותם, לא נכון? לא תמיד ולא בכל מצב, כי צריך לשמור על כבוד ועל דיסקרטיות של הזוגיות, בכדי שהם יוכלו להתמודד. מה שאנחנו כהורים יכולים וצריכים לעשות, זה להפנות אותם לאנשי מקצוע. תראי, יש את מחלקת שלום בית בהידברות למשל, תפני לשם, יקבלו את השיחה שלכם, יעשו לכם אינטייק ראשוני, יקבלו את הסיפור ויפנו אתכם לאנשי מקצוע. אני אגיד לך מה אני חושב הבעיה בתשובה שלך. יש להניח שאת כל מה שאמרת עכשיו, ההורים ניסו, והגיעו למבוי סתום, ולכן הם כתבו לנו, אולי הם מחכים למשהו שונה,
ייתכן, אנחנו לא באמת יודעים מה בדיוק היה, אבל על הצד שבאמת כבר ניסו לשלוח אותם לאנשי מקצוע, והם סירבו, זה באמת אחד המקומות, כן. אני דיברתי על המושג שנקרא חוסר אונים, זה המקום שבו אנחנו משחררים, ואנחנו מכירים בגבולות שלנו, ואנחנו עם ילדים גדולים, והם יצטרכו לעשות את הבחירה שלהם. כי אין לנו באמת יכולת, זה שנבחש בתוך הקדירה הזאת, בין בעל לאשתו, כשאנחנו לא אנשי מקצוע ובפרט, שאנחנו הורים ואנחנו משפחה מדרגה ראשונה, בדרך כלל רק צרות יצאו מזה. כן. אלא אם כן, בני, ואני פה שם איזושהי הבחנה מבדלת מאוד מדויקת, אם יש לנו חשש שמדובר על אלימות במשפחה. בטח כמשפטן, כעורך דין ענייני משפחה, אתה מכיר כן. את המקום המאוד מאוד רגיש, כי אישה, לצורך העניין, גם גבר, אבל בפרט נשים, כן. שנמצאות במעגל האלימות, מאוד קשה להם לצאת לבד, ופה זה כן מקום זה נכון, כן. שההורים יהיו לך... מעורבים קצת יותר. מה הדילמה שלי, במקרים כאלה, כי גם אליי באים הורים, לא פעם, mm-hmm. בידיעת הילדים, או לא, או מאחרי גבם, הדילמה שלי, כאשר, ההורים חושבים שאין סיכוי לנישואין. אוקיי. Okay. האם לדבר כך ישירות עם הבן או עם הבת, ולומר להם, אתם רוצים להתגרש, אתם חושבים שיש לכם עתיד משותף, לפתוח את זה איתם, כי לפעמים קשה לילד לומר, גם לעצמו, שהוא הגיע לסוף הדרך ורק גירושין. ואז הדילמה השנייה תהיה, האם לתמוך בגירושין, או להיות ניטרליים? למה יש כאן דילמה? כי לא פעם כאשר ההורים זורמים עם הילד שהוא רוצה להתגרש, והוא מתגרש, ואחר כך רע לו, הוא בא להורים ואומר להם, זו הייתה טעות, ואתם במקום לעצור אותי, נתתם לי רוח גבית. שאלה מקסימה, והיא לשני הכיוונים, גם כשילד רוצה להתגרש, ואנחנו חושבים שאולי נכון שלא, וגם אם הוא לא רוצה להתגרש, ואנחנו חושבים שהוא כן צריך לסיים את מערכת הנישואין, אז שוב, בהתחבר לדברים שדיברנו קודם, אנחנו צריכים להכיר את מקומנו כהורים. אנחנו, אין תפקידנו לייעץ ולנהל תהליכים רגשיים משמעותיים. אין תפקידנו לייעץ? לא במובן של לקבל החלטות עבור הילדים, אלא להיות שם עבורם, כן. כמו שהקדוש ברוך הוא אומר, אימו אנוכי בצרה, להיות איתם שם, להקשיב להם, לחשוב איתם יחד, ולתת אמירה אחת ברורה, אני סומך עליך, אנחנו סומכים עליכם, ילדים שלנו, שאתם תדעו לעשות את הבחירות הנכונות, נא התייעצו עם אנשי המקצוע, נא התייעצו עם רבנים שמבינים בתחום, מה שתחליטו בסופו של דבר, כן. אנחנו נהיה איתכם ונתמוך בכם ונאהב אתכם בכל מצב. כן. אתה יודע מה זה מזכיר לי? אני אשמח לשמוע, בני. פרשת השבוע. הקרובה. אבל הדברים מתאימים תמיד. ולמען... או, זה הספר שלך, בני. זה הספר המיוחד. זה אחד מספריי, כן. אגב, אתה יכול לומר לי מזל טוב. מזל טוב, רק מדוע כי השבוע יצא לאור ספרי החדש, ספרי ה-13, בר מצווה, ספר ילדים, אמא ואבא רוצים... לספר לכם משהו. איזה יום. שאתה יכול להבין על מה הנושא של הספר. אתה יודע שרבי נחמן מברסלב כן. אומר שהוצאה של ספר זה כמו הולדה של ילד. ככה אני הרגשתי. הנה, אז כן. אני שמח לחבר אותך לזה. פרשת בו. Mm-hmm. ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים ואת אותותיי אשר שמתי בם וידעתי כי אני השם. המילה ולמען, ולמען תספר, מופיעה בתורה רק פעמיים. פעם אחת כאן, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך, ובספר דברים, ולמען תאריכו ימים על האדמה. רמז לכך, שכל המשקיע כראוי בחינוך בניו ובני בניו, נכדיו, זוכה לאריכות ימים. וואו. עכשיו, להשקיע בילדים זה לא רק בחינוך, ואני חוזר כאן לדילמה שלנו, ואני רוצה להגיד להם משהו לכל הצופים שלנו, בוודאי לאימא ששלחה את השאלה בגלל שהיא מודאגת מהבת שלה. אני אומר את זה בזהירות. לפעמים כאשר הילד או הילדה לא רוצים לשמוע, וההורה משוכנע שהם עושים שגיאה, אם הם רוצים להתגרש, סליחה, לפעמים זו שגיאה, לפעמים השגיאה היא שהם לא רוצים להתגרש, הם צריכים להתגרש, והם מפסידים שנים יקרות. או משהו יותר פשוט ויותר שכיח, שההורים אומרים, כפי שאתה אומר, רבי אליהו,
לא להתערב, לא לקבל החלטות. אבל כן לומר לילדים, אתם צריכים ללכת ליועץ זוגי. בהחלט. אנחנו דורשים את זה. מה שיש שם אנחנו לא מתערבים, אתה תקבל את ההחלטה. בהחלט, כן. וכאן אני מגיע בעצם לדילמה. אם הדברים האלה, דברי הכיבושין של ההורה, לילד לך ליועץ, לא עוזרים. האם לפעמים ללחוץ על הילד או על הילדה, נקרא לזה בצורה הכי קשה, בסנקציה כספית. נניח שמדובר בהורים שעוזרים כל חודש לילדים שלהם לתקציב המשפחה. האם ההורה הזה, שהבן שלו לא מוכן לשמוע לו, הולכת לייעוץ, יכול להגיד, תשמע, אני לא אמשיך לתמוך בך, בכם. תראה, בני, יכול, הוא יכול, משפטית הוא יכול. אתה שואל אותי מבחינת המערכת המשפחתית, המערכת הרגשית, הביטחון שאנחנו אחראים לתת לילדינו, שאנחנו שם עבורם תמיד, בעיניי זה דבר לא נכון, אפילו דבר נורא מבחינת מערכת היחסים, זה בעצם הבעת אי אמון מובהקת וקשה ביכולת של הילדים שלנו לקבל החלטות. וזה קשה, כי אנחנו ממרום גילינו וניסיוננו חושבים שהם עושים טעות, אבל אנחנו צריכים ללמוד לכבד את הספייס שלהם. אני אגיד לך מהניסיון שלי, אני נזהר כשאני מציע את זה, אני גם לא מציע, אני אומר, תחשבו על האפשרות הזאת במקרים קיצוניים, לפעמים זה עובד. ייתכן. אני אמשיל לך משל למה הדבר דומה. זה קורה לי כל הזמן, זה קרה לי ביום חמישי שעבר, הייתי בבית משפט, היה מקרה של אמא מנקרת, ככה טוען האבא, הלקוח שלי, האמא אומרת, אני לא מנקרת, הילד לא רוצה ללכת לאביו, בהסדרי הראייה שנקבעו בהסכם הגירושין. אולי זאת הזדמנות להסביר לצופים שלנו מה זה ניכור הורי. ניכור הורי זה כאשר הורי מסית ילד לא לפגוש את ההורי השני, בדרך כלל את האבא. והשופט לא יודע מה האמת, אולי אמא באמת רוצה שהילד לפגוש, והילד בעצמו מתמרד נגד אביו. אני אמרתי, לא צריך לבדוק את זה בכלל. ברגע שהורי אחד משמורן, תפקידו לדאוג שיתקיימו הסדרי ראייה. ואני אבקש ממך, כבוד השופט, לומר לאמא, שאם המפגש הבא לא יתקיים וגם אחריו, על כל מפגש שלא יתקיים, האמא תשלם 1,000 שקל. כנס לאבא. שופט קיבל את דעתי, ואני בטוח שיהיו מפגשים עכשיו. זאת אומרת, לפעמים הסנקציות יכולות לעבוד. הכוחנות לפעמים עוזרת. היא בהחלט יכולה לפעול. אנחנו, כשאנחנו מדברים על מערכת יחסים רגשית, כמו יחסים מתפקדים ותקינים בין הורים לילדים, אנחנו נצטרך לשקול את זה. כשאנחנו מדברים במערכת משפטית, כשיש הורה שגורם לניכור הורי, כן. זה בהחלט אופציה אפשרית, וזה בדיוק ההבדל בין העולמות המקצועיים שלנו, כן. בני. מה שמצא חנאי בשאלה של האמא כאן, זה שהיא לא הסתירה את הפגמים, את הליקויים שיש בבת שלה, כפי שהרבה פעמים הורים מסתירים, ואז המייעץ לא יכול לטפל כראוי. היא אומרת, גם היא לא קלה, היא לא מבשלת, היא כועסת עליו, ואיך יוצא בזה. הבחנה חדה שלך, בני. זה מה? הבחנה חדה שלך, כן. בני. דעבור לשאלה הבאה. בשמחה. היחסים שלנו עלו על סרטון, לפני כ3 שנים, אחרי 14 שנות נישואין. לפני כמה ימים מצאתי צוואה, כותבת אישה, שבעלי כתב, ובה הוא מוריש את כל רכושו, אתה יכול לנחש למי? לילדיו. רק לילדים שלהם. נישואין. ראשונים. לא לילדים הקודמים, זה, יש לי הרבה מקרים כאלה של התנגשות של אינטרסים, כן. אבל לא, אין ילדים קודמים. אבל הוא מוריש את כל הרכוש לשלושת הילדים שלהם, לכאורה זה נראה בסדר. אוקיי. אבל בעלי צעיר ובריא, אני לא דואגת, מודאגת מהירושה, אלא אני פגועה מכך שהוא לא סיפר לי. לא חשב עליי בצוואה. למה הוא לא הוריש הכל לי או חלק לי, לא כתבה את זה, אבל זה מה שנמצא בראש שלה. אני רוצה לדבר איתו על זה, היא מגיעה לשאלה אלינו. אבל אז הוא ידע שמה, זה מעניין. חיטטה לו. שחיטטתי לא, וכך מצאתי את הצוואה. מה אתם מייעצים לי? ואם אני גם בעצמי צריכה לכתוב צוואה, אני רוצה להדגיש, אני רוצה להמשיך לחיות ביחד, כל החיים בשמחה ובאושר. אז הפגיעה שלה הייתה העיקרית, שהבעל שלה לא שיתף אותה. לא, מוריש, מוריש רק לילדים ולא לה. לא שהוא מוריש להוריו או לאגודת צער בעלי חיים. לפני שתענה,
אני רוצה להגיד לך את אחד הוורדים הנפלאים, אחד הרעיונות הנפלאים, בתורתנו, זה מופיע גם בספרי מסביב לשולחן על פרשות השבוע. העבד העברי, מה קורה לו כאשר הוא לא רוצה להשתחרר? התורה מאפשרת לו להשתחרר, נכון? Mm-hmm. שנת יובל. ומה הוא אומר, לפי התורה? אהבתי את אדוני. את אדוני, את אשתי ואת ילדיי, לא אצא לחופשי. לחופשי. מה עושה האדון? וקרבו אל המשקוף ורצה את אוזנו. זה העונש שלו, שהוא לא רוצה להשתחרר. Mm-hmm. ועל זה אומרים רעיון נפלא. למה מגיע עונש לאותו עבד עברי? לא בגלל שהוא לא רוצה להשתחרר, אלא בגלל שהוא אמר, אהבתי את אדוני, את אשתי וילדיי. הקדים את אדונו לאשתו וילדיי. במקום לומר, כמו שכל בעל ואישה צריכים להגיד, אהבתי את אשתי, את ילדיי, ורק בסוף את אדוני, הוא הקדים את האדון. וורט נפלא, זה ארגוד. מצוין. זה מהמלופן שלך, זה ארגוד. כן. כן, אנחנו אוניברסליים, בני. ודאי. טוב, אז תראה, זה באמת שאלה סופר רגישה, כן. הייתי אומר. יש את ההדגשה שלך, שאתה מבין בשאלה, שהקושי הוא כמובן מזה שהוא מדיר אותה מהנכסים, מהזכויות הכלכליות, כן. ויש את החלק שהוא עושה את זה בסתר, הוא עושה את זה בשקט, מתחת כן. לאפה. זה בהחלט חוויה מאוד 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 קשה ומטלטלת, ואני יכול לומר את זה בלא הזהירות והרצינות, שזה הכי קרוב למשבר אמון. זה מאוד מאוד קרוב לחוויה של בגידה. כן. זאת חוויה מאוד שוברת ומטלטלת. זה ברמת ההבנה של מה שקורה שם. השלב הבא זה מה היא עושה עם זה, כי היא שואלת. היא אמנם מתעסקת, מה שמטריד אותה זה שהיא תצטרך לגלות שהיא חיטתה לו, כן. שמבחינתי זה העוקצי תאנים והדבר הפחות דרמטי. שלא מכירים את הביטוי התלמודי, עוקצי תאנים. כלומר, לעסוק בזוטות, לעסוק בדבר הפחות מהותי, כן. שעם זה הם יצטרכו להתמודד, אבל אנחנו נצטרך, הם יצטרכו לנהל שיח מאוד מאוד כנה, מאוד ישיר, מאוד נוקב, בני, כדי לברר מה קרה שם במערכת היחסים בכל השנים, שיש שם בעל שלא מצליח לייצר איתה דיאלוג, לא מצליח לייצר מסע ומתן כזה, כן. לגבי היום שאחרי. אז תראה, בעיניי העניין פשוט דווקא, אני אגיד לך למה. ולכן זה גם לא צריך להיות שוק עבורה. אוקיי. אם הוא היה מוריש למישהו אחר, מחוץ למשפחה, משהו אחר. היחסים ביניהם לא טובים. אוקיי. הוא לא רוצה שיהיה מצב, שאם הוא הולך לעולמו, אשתו תירש חצי מרכושו, כי לפי החוק אם אין צוואה, בן הזוג יורש מחצית, והילדים יורשים את המחצית השנייה. הוא רוצה שרק הילדים ירשו. אוקיי. זה לא סוף העולם. לא סוף העולם אולי בעיני משפטן, אבל כמי שמייצג את עולם הפסיכולוגיה ועולם הנפש, אז כמו שתיארתי, זו חוויה של רעידת אדמה. זה בעצם גם אם זוגות לא חיים באהבה ואחווה ובשלום ורעות, כן. עדיין יש איזשהו אמון בסיסי, שזה כולל לפחות איזשהו אמון שהנכסים והמערכות הכלכליות יתנהלו בהוגנות וביושר. הוא מוריש רק את החלק שלו, הוא לא יכול להוריש לילדים מה שמגיע לה. אז היא פגועה, אפשר להבין את זה, אבל כנראה שהמצוקה שלה היא שהיא מבינה שהצבא הזאת האלומה של בעלה מעידה על כך שהוא לא מרוצה מהנישואין, ואולי היא חוששת שיום אחד הוא יבוא ויאמר לה, אני רוצה להתגרש, וכפי שהיא כתבה לנו, אני רוצה להמשיך לחיות איתו ביחד כל השנים בשמחה ובאושר. בדיוק. אני רוצה לחזור לשאלה שלה, שבעצם זה סימפטומלי. הצוואה הלא גלויה הזו היא סימפטום, היא עוקצה התאנים, הצ'ופצ'יק של התפוח, כן? שבעצם הוא לא העניין הגדול, אלא מה קורה במערכת היחסים הזאת, לגלות את זה אחרי 30 ו-40 שנות נישואין, זה משבר מאוד מאוד גדול. עכשיו, יש כאן שאלה מעניינת. האם לומר לו ראיתי את הצוואה, ואז הוא יחס עליה, שיחית איתה, לא פגיעה בפרטיות. אתה רוצה לפני זה להגיד אולי את דעתך, האם היא עשתה נכון או לא, האם בני זוג צריכים לשמור על הפרטיות של בני זוגם, או שהחיתות הוא דבר שהוא לגיטימי בזוגיות. אוקיי, אז דווקא נתחיל קודם בסיפור הזה, נסגור אותו ונעבור לשאלה העקרונית. אני חושב שכשאנחנו אומרים שבכל משבר יש הזדמנות של צמיחה.
כן. אוקיי, אז יש פה משבר מאוד גדול, את ההסתרה שלו של הצוואה, את הדרך שבה הוא בחר לכתוב את הצוואה, ויש את זה שהיא חיטתה לו, ובני סביר להניח שמי שמחטט פעם אחת, הוא מחטט גם פעמים נוספות, כלומר יש פה משהו של אמון, זה לא רק שהוא לא בוטח בה, גם היא לא בוטחת בו, כן. וזאת הזדמנות לצמוח, אני מאוד מאוד הייתי ממליץ לכזה זוג, לגשת לטיפול מקצועי, ולעשות בירור עמוק. ואני שמתי לב שאתה, יש לך תכונות של עורך דין ממולח, כי אתה התחמקת מהשאלה שלי. האם אתה מייעץ לחטט או לא? האם אתה נניח, היית מותח ביקורת על האישה הזאת, ולומר לה, לא היית צריכה לחטט? אז זהו, אז בוא נדון בשאלה העקרונית. האם נכון לחטט בחפצים האישיים, בוואטסאפ, ב-SMS'ים, לפעמים אפילו בתיק האישי שהוא מכיל משהו מאוד של כן. קשור לאוטונומיה שלנו ולהגדרות שלנו. אז התשובה היא שבכל זוגיות בריאה וטובה, יש הבחנה בין המרחב האישי לבין המרחב הזוגי. זאת אומרת, נכון שניסינו כדעת משה וישראל, אבל עדיין בניסויים בריאים יש כבוד והבחנה כן. לערך העצום של מרחב אישי, של מקום של פרטיות. בשורה התחתונה. ולכן בשום אופן לא לחטט כן. במקומות הפרטיים אחד של השני, אם יש צורך, אם יש איזשהו משבר, לדבר עליו ולראות איך פותרים את זה. מצד שני, אני חושב שלא נכון לייצר קודים לטלפון או כספות נעולות, זה בעצם מעורר. אומר שיש מה להסתיר. נכון. זאת אומרת, מצד אחד יש את הביטחון הכל גלוי ושקוף, מצד שני יש את הביטחון לגשת. אני שמעתי על זוגות ואני נורא מכבד את זה, שכשהבעל שואל את אשתו איפה הכרטיס אשראי למשל, ואומרת לו זה בתיק שלי, בארנק, לך תיקח, כן. הוא אומר לה, לא יקירתי, גשינה ותביא לי כן. את הכרטיס אשראי, זה לא מכובד שאני אגש אל המקום הזה, זה מאוד מאוד יפה ורגיש ומאוד רומנטי בעיניי. כן. כי דווקא זוגות שיודעים לשמור על מרחבים אישיים מכובדים, הם הזוגות שידעו גם להיות קרובים ומחוברים מתוך נינוחות וביטחון. אני שמעתי הבוקר בתקשורת בהקשר הזה, סקר שאומר ש-70 וכמה אחוז מההורים, גולשים או מחטטים בסתר בטלפונים של הילדים שלהם. אז זה שונה בהחלט. אני חושב שזה חשוב מאוד כן. בעידן של הסכנות העצומות של המדיה החברתית, כולל וואטסאפ ופייסבוק ואינסטגרם, וכל המדיה באופן כללי היא מקום סכנה לילדים שלנו, ומי שכבר החליט שהילדים חשופים למדיה הזאת, מאוד חשוב שיהיה מעקב. השאלה היא עד איזה גיל, משהו שאפשר לדון בו, תלוי תרבות ותלוי משפחה, ולחשוב על כל דבר בנפרד, אבל בגדול זה מאוד מאוד שונה בין בני זוג, בוגרים ואינדיבידואלים, לבין ילדים שיש לנו אחריות על שלומם וביטחונם. כן, ורפת. מה שאני יכול להגיד לך, השואלת, הצופה בנו, שלומר לבעלך, ראיתי את הצוואה שלך, זה דבר שיכול לגרום לקרע. לא טוב, אבל בכל אופן את לחוצה, את רוצה לדבר איתו על העניין. אז אולי הדרך היא לפתוח שיחה עם בעלך ולומר לו, מה דעתך שאנחנו נעשה צוואות כפי שמקובל היום, בין בני זוג, צוואות הדדיות, ובהן נוריש את כל הרכוש של כל אחד מאיתנו אחד לשני, עם הוראה שלאחר פטירתו של היורש הראשון, הילדים יקבלו את הרכוש, זה נקרא יורש אחר יורש. וכך היא פותחת את הנושא הזה, בלי להגיד לו שהיא קראה את הצוואה שלו. זה גם לא יעזור אם היא תגיד לו, אם הוא ירצה להשאיר את הצוואה על קנה ולא לשנות, אז זה לא יעזור. הבינו אותי בני, רק שההבדל בין ההצעה שאני הצעתי להצעה שאתה הצעת, כן. שהן בעיניי לא סותרות אחת את השנייה, ואני אסביר, כי אתה מדבר על מצב שאין לנו יכולת לקחת את המשבר ולייצר ממנו הזדמנות וללכת לטיפול ולעבוד על זה. אז זה נכון, אתה נותן תשובה שתייצר מינימום נזקים. כן. לעומת המקום שבו אני מציע, לכו ותעבדו, תיצרו הזדמנות מתוך המשבר הזה. כן. הייתי רוצה להוסיף דבר נוסף ברשותך, כן. בעניין החיתותים וההסתרות ושקרים בכלל בנישואין באופן כללי.
אחד הדברים כשבאים אצל מטפל, בחשיבה של מטפל, בחשיבה מערכתית, בתפיסה מערכתית של מה שקורה, אז נכון שכשיש שקרים והסתרות, אז אנחנו אומרים בתפיסה הבסיסית שלנו, נו, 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 זה לא אמור לקרות, זה לא בסדר, זה לא כבוד, זה לא יוצר ביטחון, אבל יש גם שאלה נוספת ועיקרית, שאנחנו שואלים את עצמנו, מה בעצם בתוך הזוגיות הזאת לא מתפקד נכון? מה מרגיש שם לא מספיק בטוח, בכדי שמישהו מעדיף לשקר מאשר להתמודד עם האמת? מי שיקר כאן? במקרה הזה גם הוא וגם היא. הוא לא שיקר הבעל, זה שהוא לא סיפר לאשתו. הכוונה שהוא הסתיר. הסתרה זה הבן דוד של השקר. הוא עושה דברים בסתר, בחושך, כי הוא לא רוצה לחשוף אותם, היא מתחטטת לו. זאת אומרת, משהו מעיקרה לא בטוח בתוך הקשר, וזאת השאלה המהותית שתהיה בחדר הטיפולים. כן. טוב, אבא נצא להפסקה מוזיקלית, ברשותך. תודה רבה. ילד של אבא, מה אתה חולם? מה בוער לך בלב? וכמה טוב שבאת, ביחד זה שלם. בעיניים שרואות הכל, אין שום דבר כואב. שנים זולגות כמו מים, ישר לשום מקום. לרוץ רחוק, להיות קרוב. יום הופך ללילה, ולילה שוב ליום. להחזיק חזק ולעולם לא לעזור, כי זמן לא עוצר, הוא אף נשרף מסך השם. היה לאילן, תפוס ירח שוט על ענן, וזה הזמן שלך לזרוח ולדעת ולגעת בהכל, לטרוף את העולם, אל תפחד ליפול. ילד שלי, הכל מחכה רק לך, ואבא כאן תמיד לחבק ולשמור אותך עד סוף העולם, אני לא עוזב אותך. ילד שלי, לך רק בדרך שלך. ילד של אבא רואה בך אותי, את הילד שהייתי בעצמי, וכל מה שקורה לך מרגיש כאילו לי. ללמוד שוב מחדש מה אני ומי, קדימה ועלה, הכל נמצא בך, וכל יום חדש הוא הבטחה. בעולם הזה יש צד כמו שיש שמחה, תן לאהבה שלך להוביל אותך, כי זמן לא עוצר, הוא נשרף מסך השם. ילד אילון, תפוס ירח שוט על ענן, כי זה הזמן שלך לזרוח ולדעת ולדעת בהכל, לטרוף את העולם, אל תפחד ליפול. ילד שלי, הכל מחכה רק לך, ואבא כאן תמיד לחבק ולשמור אותך עד סוף העולם, אני לא עוזב אותך. ילד שלי, לך רק בדרך שלך. לגעת בהכל, לטרוף את העולם, אל תפחד ליפול. ילד שלי, הכל מחכה רק לך, ואבא כאן תמיד לחבק ולשמור אותך עד סוף העולם, אני לא עוזב אותך. ילד שלי, לך רק בדרך שלך.
שאלה נוספת ומעניינת. אוקיי. יש דבר שמציק לי יותר ויותר, בעלי לא מדבר אמת. לא חדש, טענה הזאת. שוב ושוב אני מגלה שהוא ממש משקר לי. הוא קנה חליפה ואמר לי שיתה לו חצי מחיר ממשהו שילם באמת. הוא אמר כמה פעמים שהוא נשאר בעבודה לשעות נוספות, אבל התברר לי שהוא הלך לחברים או למשפחתו. כמה פעמים דיברתי איתו על כך, על זה, והוא אמר ששקר לבן זה דבר מקובל ואפילו רצוי כדי למנוע מריבות. מה דעתכם? וואו, שאלת השאלות. כמעט אוכל לומר עליה על שאלת מיליון הדולר, כי הוא שאלה כל כך חשובה ומשמעות. שקר לבן זה בעיניי ביטוי נפלא. אני לא בטוח אם יש דבר כזה שקר לבן באמת, אבל אני כן בטוח, אתה יודע במה? במה? שהאנושות המציאה את המושג שקר לבן, כדי שזוגיות תוכל להתקיים, ואנשים יוכלו להסתדר גם עם המצפון שלהם, וגם לא לפגוע בצד השני. תראה, מצד אחד אנחנו אנשים יהודים, מאמינים, תורניים, ואנחנו יודעים שיש מצבים שהתורה הקדושה, ההלכה, מאפשרת לשנות מפני השלום. כן. זה דבר נכון, אנחנו מכירים את זה כשהקדוש ברוך הוא בא לאברהם אבינו, והוא קובל על זה ששרה אולי מפקפקת בבשורה שהיא יכולה ללדת, והיא אומרת, איך אומנם, איך אני ילד ואדוני זקן. וכשהקדוש ברוך הוא ניגש לאברהם, הוא אומר ששרה אמרה איך ילד ואני זקנתי. כן. טוב, זה נושא בפני עצמו שבהזדמנות אחרת אולי נדבר עליו. וכמובן, כיצד מרגילים בפני הקלה. קלה נאה וחסודה, זה. נכון. מראה נפלאה. הנוספת, כשהרב דסלר מסביר שלפי היהדות, שקר ואמת הם לא הנתונים העובדתיים, מה היה או לא היה, או מה הערכה שלי לגבי משהו מסוים, אלא מה נכון לומר על פי ההלכה והמוסר, ומה לא נכון. מה שנכון לומר זאת האמת, גם אם האמת העובדתית היא שונה, ומה שלא נכון זה שקר ביסודו, כן. ולא קשור לאמת העובדתית. יחד עם זאת, צריך הרבה מאוד שיקול דעת והתייעצות, גם עם דעת תורה ולפעמים עם אנשי מקצוע מתחום של זוגיות, מתי נכון להשתמש בזה. יש דברים, יש מושג, פעם הלכו לרב, יקרת בית, ואמר לו, כבוד הרב, נפלה לי חתיכת בשר חוץ מכבודכם אל הביוב. האם זה כשר? אז הרב אמר לה, גברתי, חתיכת הבשר כשרה, אבל היא מסריחה. יש דבר שהוא כשר, כן. אבל הוא מסריח. הריח. הוא לא נכון, הוא לא טוב, ושקר הוא יכול להיות לפעמים מותר לפי ההלכה, ועדיין נורא מסוכן כן. לזוגיות. הבסיס שלנו צריך להיות של כנות, של יושר, לייצר מצב שיש תשתיות שמאפשרות לדבר על מה שעל ליבנו, ולהתמודד. אני מניח שאם הבעל צריך לעשות, כדי לבקר את הוריו, למשל, או את משפחתו, הוא צריך לשקר שהוא עושה שעות נוספות, זה מפני שמשהו לא מאפשר שם לומר כן. את האמת. אז זה שקר לבן. כן, אז הוא יכול להיות נורא בסדר, יכול להיות קשר, לגיטימי. הוא יכול להיות קשר ולפעמים נכון, אבל ממש לפעמים בשיקול דעת ובשום כן. שכל, האישה, זה יכול להיות גם נורא מסוכן. אם המאזינה, הצופה שלנו הייתה עכשיו כאן, הייתי שואל אותה, האם את לא שינית מן האמת פה ושם? נניח כדוגמה, אם בעלך אמר לך איך הבגד החדש שקניתי, או איך התסרוקת שלי, ואת חושבת שזה נראה רע מאוד. קלה נאה וחסודה. בדיוק, כן, נפלא. אני רוצה לספר לך ולצופים בנו סיפור נפלא, הקשור לנושא הזה. אני מספר אותו במופע שיש לנו מופע על הומור יהודי, וגם מופע הומוריסטי, ותמיד אחריו הקהל פורץ במחיאות כפיים. אתה סקרן? מאוד, ואני מוכן אפילו למחוא כפיים בני, בשידור. בוא נראה אם זה יבוא ספונטני. תומאס אדיסון, הוא המציא את הנורה. מנורה. את הנורה. כשהוא היה ילד, הוא חזר יום אחד מבית הספר, ואמו קיבלה אותו בחיבוק גדול, תומאס, אני מאושרת, מה קרה אמא? קרה שקיבלתי מכתב ממנהל בית הספר. אני אקריא לך אותו. גברת אדיסון, תומאס הוא ילד מופלא, הוא מוכשר מאוד, יש לו שכל יותר מכל הילדים אחרים בכיתה. זה קטן עליו. הוא משתעמם בגלל שהוא קולט הכל יותר מהמורה. אין שום טעם שהוא ימשיך ללכת לבית הספר. ותומאס נשאר בבית, ואמא שלו הביאו לו מורים פרטיים, הוא הסתובב בגינה, והוא רדף אחרי פרפרים, וראה איך העלים נפתחים, ולימים הוא גדל והמציא את הנורה ששינתה את פני האנושות.
לאחר שאמו הלכה לעולמה, הוא פינה את הדירה שלה ומצא את המכתב מהמנהל אליה, והוא קרא אותו לראשונה, כי קודם הוא שמע רק מאמו. וככה הוא קרא: גברת אדיסון, צר לי לומר לך, אבל אני לא רואה שום עתיד לתומאס. הוא ילד מוגבל בשכלו, הוא לא קולט, הוא מפריע לילדים אחרים, הוא לא יוכל להמשיך ללמוד בבית הספר שלנו. וואו. בעיניי זה לא שקר לבן, בעיניי זה שקר זהב. אני נותן לך מחיאות כפיים, מגיע לך בני, מדהים, מרגש, זה מטלטל מאוד. המקום האידיאלי שבו השקר הוא נכון, הוא מה שצריך להיות, כן? כמו שהרב דסלר אומר, כמו שאמרנו, שמה שצריך לומר זאת האמת, וזה מקרה פנטסטי. זה הופך לאמת עובדתית, למרות שהיא לא אמת עובדתית. לאמת ערכית לפחות. אמת ערכית, כן, כן. בהחלט, יפה, תודה. מה אנחנו מייעצים לאישה הזאת שבעלה קונה חליפה ואומר לה שהיא עלתה חצי מחיר, כי הוא לא רוצה להרגיז אותה כנראה אם היא תחשוב שהוא בזבז הרבה כסף משותף על החליפה יקרה? שני דברים אני הייתי אומר לה, בני. דבר ראשון, הייתי אומר לה, תעשי חשבון נפש עם עצמך. האם ייתכן שבזוגיות שלכם בעלך אמור לשלם מחירים כבדים מדי בעבור האמת שלו? כן. האם ייתכן שאתם כזוג זקוקים לכלים של פתרון קונפליקטים, של יכולת לייצר מסע ומתן ופשרות, כשאתם לא מסכימים, או שהדרך היחידה זה לשקר? זה איזשהו חשבון נפש עם עצמך, ועם זה לבוא אליו, לא ממקום ביקורתי, לא ממקום מאשים, שאתה לא בסדר, בלי תוויות ובלי תגיות, בלי לומר, בגללך אתה אשם, אתה שקרן, או להצמיד לו כינויים מהסוג הזה, אלא יקירי, בוא נעבוד על אמון ועל ביטחון ועל פתיחות בקשר שלנו. אמור לי בבקשה מה צריך לקרות כדי שאנחנו נוכל להיות פתוחים ובטוחים אחד עם השני. כן, אני מקבל כל מילה שאמרת. תודה, בן. אני חושב שלא פעם הם צריכים ללכת לצד שלישי, ליועץ נישואית וכדומה, כדי לפתוח זה ולקבל עצות. וזאת ההזדמנות שלנו להזמין אותם אל המחלקה המדהימה שלנו, מחלקת שלום בית של ארגון הידברות, כן. שעושה עבודה נפלאה, לוקח אינטייק טלפוני, אבחון והערכה ראשונים, בחינם, בהתנדבות, בעבודת קודש של הצוות שלנו. בשלב הבא, אחרי שהמוקדן לקח את המקרה והבין אותו, הוא עושה הפנייה מדויקת לאיש שמתאים, כן. לזוג הזה, כן. ומשם... ויש גם טלפון שמופיע על המסך, כדאי לרשום אותו. בבקשה. גם כשאתם חיים בשלום, שיהיה. אבל אתה יודע, יש בעיה. מה בעיה? דרך שאחד מבני הזוג רושם את הטלפון, כותב מחלקת שלום בית, ובן זוגו מחטט לו, ורואה, הוא אומר, רגע, יש בעיות, הוא כן... אני חושב שזה יהיה ספיץ' מצוין לקומדי שלך. כן, אתה יודע, תרשה לי לומר את זה, אבל היו לי מקרים של הידרדרות ביחסים וגירושין, שאחד מבני הזוג מצא בנייד או בפתקים של בן הזוג שלו את הטלפון שלי עם שמי. אוהו. ושם זה מתחיל. מה? כשאנחנו עושים הבחנת מסוכנות של זוגיות, כן. כלומר, מה קורה, מה הסיכויים שהזוגיות הזאת עשויה להתפרק או לחילופין להתקיים, זה האם יש מחשבות על גירושין, והאם יש דברים מעשיים, כמו האם דיברתי עם חבר, האם פניתי לעורך דין, האם נכנסתי לאתר לבדוק, כן. את זכויותיי, אז אנחנו יודעים שרמת הסיכון היא מאוד מאוד גבוהה. בוא נחזור למחלקת שלום בית בהידברות, אחרי התרשומת הראשונה, האינטק הראשון, מזמנים את הפונה למפגש? הם פשוט עושים חיבור בין המטפל, המטופלים, שולחים, נותנים לזוג את מספר הטלפון של המטפל. רק זוג יחד או גם בבודדים? אז בדרך כלל אנחנו, מאחר ומדובר על זוגיות, אז על פי רוב אנחנו עוסקים בזוגיות. כן. בחלק מסגנונות העבודה, כמו שאני עובד למשל, אז אני רואה את בני הזוג יחד לפגישה אחת או שתיים כדי להתרשם מהזוגיות, כן. ואחר כך, כחלק מהפרוטוקול שאיתו אני עובד כל אחד בנפרד, כדי להכיר קצת כל אחד מאין הוא בא ולאן הוא הולך, מה המרכיבים האישיים שלו, מה הסיפור שלו, הנרטיב שלו, גם של הזוגיות וגם בהקשר הכללי, ההיסטוריה שלו, לי זה חשוב, אבל עיקר העבודה עושים אותה יחד. אני אגיד לך מה אני מעשה לזוגות שבאים אליי עם שאלות מעין אלה, בעלי לא אומר לי תאמת, אשתי וכדומה, איך מייצרים אמון. אכן, כפי שאמרת, צריך לדבר עם בן הזוג, להגיד לו, בוא נפתח דף חדש. נחליט שאנחנו לא מסתירים דברים, זה מחיר כבד מאוד, זה לחץ. בהחלט. נספר הכל אחד לשני, ואני מבטיחה לך, אם האישה יוזמת את זה, שאני לא אמתח ביקורת. יפה. ואני לא אשפוט אותך.
אי אפשר לגמרי בלי כמובן, אבל אני אנסה להבין את הדברים, ואני אנסה לדעת למה הדבר נעשה בצורה כזאת או אחרת, מתוך אהבה ואכפתיות, לא אחרת. מתוך שיפוטיות. מדהים, ואז אנחנו יכולים כמעט להבטיח להם שלא יהיה צורך לשקר, הם יוכלו לדון בדברים, לקבל החלטות משותפות גם אם הם לא מסכימים. כן. אתה יודע, בני, העולם מתחלק לשלושה חלקים. יש שליש מהזוגות שכל כך רע להם שהם בסופו של דבר ייפרדו. יש שליש מהזוגות שקשה להם, אבל איך אומרים ביידיש? שלפצח. הם סוחבים, כן. הם גוררים רגליים, הם איכשהו יסחבו את החיים מכל מיני סיבות, לא משנה כעת. אבל יש שליש מהזוגות שטוב להם, הם מאושרים בחיי הנישואין והזוגיות שלהם. וכשאנחנו בודקים את ההבדלים בין הזוגות שטוב להם לזוגות שלא טוב להם, אז אנחנו רואים שלכל הזוגות בעולם יש קונפליקטים, יש חוסר הסכמות, יש כעסים ויש מריבות, כל ההבדל זה מה הם עושים עם זה. Yeah. אז למשל, בהקשר של הקונפליקטים, של חוסר הסכמה, הם יושבים, הם מדברים, בסופו של תהליך הם מגיעים לאיזושהי פשרה שמרגישה הוגן ונוח פחות או יותר לשני הצדדים. אבל צריך בשביל זה להתאמץ. מי שטרח בערב שבת, okay. רק הוא יכול לאכול בשבת. אני, כשבאים אליי ובכל שיחה אומרים לי, יש בעיות בינינו, אני אומר, אין בעיות. יש אתגרים. יפה מאוד. השיח, השפה, היא חלק מהמשמעות של הדברים. הבעיה היא אתגר להתגבר עליה. כי כשאנחנו אומרים אתגר, אנחנו מניחים, הסאבטקסט אומר שיש פתרון. כן. זה בעצם הרעיון. זה, אני אתקל בזה הרבה אגב, שבאים אליי זוגות לפני החתונה, לפעמים ביחד, לפעמים בנפרד, לעשות הסכם המון, הם הולכים לקראת העושר הגדול בחיים שלהם, זה לא תקופה משברית. ואז לא פעם אומרים לי, מהניסיון שלך, תן לנו עצה איך להצליח בניסויים שלנו. אוקיי. מה אתה אומר להם, בני? אני אומר, ובדרך כלל אומרים, תראה, מסביב כולם מתגרשים, בחברות מסוימות, אני אומר, דווקא בגלל זה, תראו את ההצלחה שלכם כאתגר, שאתם תצליחו. לא חוכמה לא להתגרש לפני 100 שנה, שמעט מאוד התגרשו. אבל אתה יודע מה, בן... עצה אני... טובה לזוגות טריים, הנמיכו ציפיות ותהיו בריאים. ככה אתה וזה ממליץ. וזה גם מפורז. טוב. לכבודך יצא לי חרוז. תודה, אני מעריך את זה. בני, אני רוצה לשאול אותך שאלה, אני יכול? כן. אתה צריך להוסיף, אבל אל תשלח לי חשבון. טוב, בסדר, אז אל תשלח לי חשבון. נעשה את זה בקולגיאניות. מה דעתך על הסכמי ממון? אני יודע שלא מעט פעמים, דווקא במשפחות עשירות, משפחות בעלי ממון, ששם זה רלוונטי, אנשים שמתחתנים עם החליפה, זה לא מעסיק אותם, אבל כשיש ירושות ברקע, או נכסים שכבר נמצאים על שמם, יש הרבה מאוד אישוז עם הסיפור הזה של הסכמי ממון. אני אומר את דעתי תכף, אבל מעניין אותי מה אתה חושב על זה. אני תמיד אומר לאנשים ששואלים אותי ככה, ואני מבלבל אותם בתשובה שלי. הסכם ממון תורם המון, הסכם ממון פוגם המון. נו, דיפלומט כמו שצריך. כן. אומרים שבארצות הברית יש לקוחות שרוצים עורכי דין עם יד אחת בלבד. איך אומרים? קטעי, לא קטעי יד, קטעי יד עם רגל. לא משנה מה. לא משנה. כי הם לא רוצים עורך דין שהם שאלו אותו שאלה, הוא יגיד להם, on the one end and on the other end. כן, מיד, מה שאומרים אצלנו מצד אחד מצד שני, באנגלית כן. זה מיד אחת ויד כן. שנייה. כן. תגיד לי בדיוק מה אני צריך, ואל תבלבל אותי. הסכם המון בנישואין שניים מומלץ מאוד. יש ילדים בדרך כלל בנישואים הראשונים, יש כבר רכוש, ואז צריך לעשות סדר. גם לדאוג לבן, בת הזוג החדשים, או לילדים הסופים שיהיו, וגם לדאוג לילדים הקודמים, זה צודק. וגם כדי שהילדים הנישואים הראשונים יקבלו את בן הזוג החדש, ולא יחשדו שהירושה שלהם הולכת אליו. הבנתי. מה כותבים בהסכם זה לא לעכשיו. הבנתי. הבעיה היותר גדולה היא, בהסכם עמוד בנישואים ראשונים, אצל זוג צעיר בשנות ה-20, כמו שרוב הזוגות מתחתנים, כן. לכאורה לא צריך הסכם עמוד. הם מתחילים מכלום. על פי רוב, והחוק הוא חוק מעולה, חוק יחסי ממון, שאומר שלעת גירושין, איזון משאבים. איזון משאבים חצי חצי. ההסכם הממון לפני נישואין בדרך כלל בא כדי לקפח את הצד שיש לו פחות, או את הצד שדורש את הסכם הממון, בדרך כלל לגברים, אומר, אני בטח ארוויח יותר מאשתי, למה שהיא תתחלק איתי? סיפור שאתה תאהב אותו, תתכונן למחוא כפיים. אני מתכונן.
זה כבר השפעה פסיכולוגית עליך, כבר לא יהיה לך נעים. באה אליי אישה, אמרה לי, אני רוצה שתכין לי הסכם המון. יש לנו כבר הסכם, נתנה לי לקרוא אותו, היא רואה שאני מסתכל עליו, היא אומרת, כן, גם אני חשכו עיניי כשבעלי הביא לי את ההסכם הזה, שבוע לפני הנישואין. והוא גמגם קצת ואמר לי, לא נעים לי, אבל אבא שלי לוחץ שתחתמי על ההסכם. ההסכם מקפח לחלוטין את האישה. היא אומרת לי, זה היה שבוע לפני הנישואין, לא רציתי לחתום עליו, אבל הזמנות כבר יצאו, מאות אנשים הוזמנו, מה, אני אבטל את החתונה? באנו לפני שופט, צריך להגיע לשופט, שופט אמר, שאל אותי אם אני חותמת ברצון, שאל את גם בעלי לעתיד, אמרתי, אני חותמת ברצון, אבל בליבי ידעתי שאני משקרת. וואו. וזה לא היה שקר לבן. אומרת, מאז ההסכם הזה מחרסם בי. אמרתי, אוקיי, מה את רוצה עכשיו? הוא רוצה הסכם שוויוני. למה שבעלך יסכים עכשיו? אמרה לי, הוא לא, לא תהיה לו ברירה. למה לא תהיה לו ברירה? ואז היא אומרת לי ככה, לפני כחודשיים הוא נפסה בתאונת דרכים קשה. הוא באיכילוב עכשיו. הוא עומד להשתחרר עומת הביתה, אבל הוא יהיה רתוק למיטתו ואני צריך לטפל בו תקופה מאוד ממושכת. אני רוצה לבוא אליו עם הסכם שאתה תכין לי. הסכם שוויוני, לא מקפח אותו. ואני אגיד לו, כמו שהוא אמר לי, לא נעים לי, אבל אמא שלי, אבא שלי לוחצים. קוראים לזה לחץ פיזי מתון בשבק. נכון. ואז אני בטוחה שהוא יסכים לחתום על ההסכם הזה, והסתכלה עליי, אישה נבונה, ואמרה לי, תגיד, אתה חושב שאני לא בסדר? אתה מגנה אותי? היה חשוב לשמוע עמדה מוסרית ממך. כן. עניין. לא הרערתי הרבה זמן, ואמרתי לא. ואמרתי לה, בתרבות שלנו זה נקרא מידה כנגד מידה. הייתי יכולה גם, בגלל המצב שלו, לבוא ולחתים אותו על הסכם מקפח הפוך אותו, שאם תתגרשו, את תקבלי יותר מ-50% ואת לא רוצה את זה, אז את בסדר גמור. וואו, אז זה סיפור עצוב. אני לא רוצה לשחות שום דבר, אבל הזכרו מקודם המילים מחיאות כפיים. הנה, זה הזמן. תודה. הבנתי. אבל אני רוצה לשתף אותך, בני, באיזשהו מקרה שטיפלתי בו של באמת משפחות של אנשים עשירים משני הצדדים. כן. ותמיד כנראה שהחלק מהדרכי פעולה, מהתכסיסים אולי, זה לבוא קרוב למאני טיים ולהגיד עוד שבוע חתונה. בזמן המאני טיים, ביטוי אנגלי, אמריקאי, כן. תודה על שירותי התרגום, בני, אני נורא מעריך את זה. זה בשביל חלק מהמזיין. אני מניח. כן, מאני טיים, זאת אומרת, זה הזמן להוציא את הכסף, את הארנק. זה לא דיבורים על... כן, ואז שבוע, 10 ימים לפני החתונה, יש מישהו שולף הסכם המון, ואם לא, אז לא תהיה חתונה, וכו', והיה משבר נוראי. עכשיו, אם יש, היה לי מספיק זמן כדי לטפל בסיפור הזה, אז היינו מנסים לחשוב על מה יושב חוסר האמון, או המחשבות, על איזה תפיסות או ערכים, היינו מנסים לטפל, ולא היה לי את הזמן, היה לי רק את הצד הפגוע, במקרה הזה זה הצד של החתן, וישבתי עם החתן והוריו, ואמרתי להם, ככה הקדוש ברוך הוא הבריק לי רעיון, באותו רגע אני מודה, לא משהו שמאוד חשבתי עליו לפני. אמרתי להם, תראו, הכתובה היהודית היא המסמך הפמיניסטי הגדול והראשוני בתולדות האנושות. הבעל מתחייב לאשתו והיא לא מתחייבת כלפיו. יש חיובים אחרים, אולי הם לא כתובים בכתובה, אתה צודק, אבל בגדול, מה בעצם, תחת החופה, כולם חוגגים. יש דבר שהוא יותר חד משמעי בעניין? מחוגים, מחוגי השעון. שאומרים לנו שיש לנו שניות ספורות לסיים את התוכנית. וואו, אז אני אעשה זה ממש בקצרה. 20 שניות יש לנו. אני אעמוד בזה, אני מבטיח, בעזרת השם. אני צריך עוד להודות לך. טוב, אז הרעיון הוא שהנה, תחת החופה והשמחה, אנחנו מדברים על היום שאחרי, אבל בכבוד ובדרך ארץ. בני, תנהל את הדיון, תסיים. אמרת בדיבורך, עשית את זה בקצרה. תודה לרב אליהו בן סימון, יועץ נישואין ויועץ משפחה ופסיכותרפיסט, שגרמת לי לקינה, שזו לא מידה טובה, כי אני קינאתי בתבונה שלך וביכולת הדיבור הנפלאה שלך, ואנחנו נפגשים כאן לראשונה. תודה יקירי, ואני לא אזכיר את הדיבורים שלך, לכן אני, זה שלא לצורך זר, אני משבח אותך. תודה, תודה רבה, ואני שמחתי מאוד מהחדות שלך, נהניתי מאוד מהמקום. מקום אחד והמעניין והשילוב בין המקצוענות לקומיות, מאוד מאוד מרשים ומעניין. ונודה גם לצופות ולצופים, ביום שני הבא בשעה 12 יוצא השם, נהיה כאן שוב טובים השניים. תודה רבה.